שלום לכל מי ששומע, קוראים לי סולומון ונעזרתי בשירותיו של רועי ברולץ מתווך נדל"ן לצורך מחירת נכס, וחשוב לי להגיד לכם כמה מילים חמות על הבן אדם. קודם כל אני אציין שבהתחלה לא רציתי להיעזר במתווך נדל"ן ורציתי למכור את הנכס הזה בעצמי. אחרי תקופה מסוימת הבנתי שזה דורש ממני יותר מדי משאבים, אנרגיה, תשומת לב, ריכוז, זמן, והעדפתי דווקא להיעזר במישהו חיצוני בשביל לעשות את זה. ואז נחשפתי לרועי ברולץ, שהוא דווקא מהראשונים שקפצו לי לעין, ובאיזשהו שלב החלטתי טוב, בוא ניצור איתו קשר. עכשיו, כשדיברתי איתו, כבר מהשיחת פתיחה שלנו הוא נשמע לי מאוד רציני. נשמע לי כמו בן אדם שמאוד מאוד מבין את התחום, ומאוד יודע מה לעשות ואיך לעשות, בשביל באמת להוביל את התהליך הזה בצורה טובה, מהירה, ואפילו בתנאים הרבה יותר טובים ממה שאני בהתחלה בכלל רציתי. משמע למכור את הנכס במחיר אפילו הרבה יותר גבוה ממה שאני רציתי. כשרועי אמר לי שיהיה סוג של בלעדיות, משמע שאני צריך להיות מחויב להסכם רק איתו, אז בהתחלה זה קצת הרתיע אותי, אבל אחרי שיחה של כמה דקות איתו, שהוא באמת הסביר לי על איך התהליך הזה הולך לעבוד איתו ביחד, ומה הוא הולך לעשות, וממש צעד אחר צעד, אז באיזשהו מקום זה הרגיע אותי, והבנתי שיש לי על מי לסמוך. ואז באמת בסוף החלטתי, אוקיי, אני נכנס איתו להסכם הזה, ובאיזשהו מקום זה נתן לי ראש שקט, והבנתי שבאמת יש פה מישהו שעושה את כל המאמצים בשביל באמת למכור את הנכס הזה בתנאים הכי טובים ובזמן האופטימלי, כי לי היה באמת חשוב למכור את הנכס כמה שיותר מהר. והוא באמת עזר לי להגיע ללקוחות הפוטנציאליים יותר מהר, ובאמת לבצע את העסקה הזאת. בנוסף, מה שמאוד מאוד אהבתי, שהוא כל הזמן במהלך התהליך, הוא כל הזמן התקן אותי מה קורה. הוא לא השאיר אותי איפשהו בערפל, אלא הוא התקן אותי, הוא אמר לי מה קורה, עם איזה לקוחות הוא נפגש, דיונים שהיו לו בהקשר לנכס, ובסופו של דבר, באמת הוא מצא את הלקוח הפוטנציאלי, והצליח להביא עסקה, אפילו בתנאים הרבה יותר טובים ממה שרציתי. והעסקה הזאת נסגרה והכל היה באמת בצורה חלקה, לא היו תקלות בדרך, לא היה לי אפילו ויכוחים איתו, דיונים כלשהם, הוא פשוט ידע מה לעשות, וזה נתן לי את הראש השקט שלי ואני מאוד מאוד מבסוט עליו. ובאמת לכל מי ששומע את זה עכשיו, אני באמת ממליץ לכם בחום להיעזר בשירותיו של רועי ברולץ. זה באמת יחסוך לכם זמן ואולי אפילו כסף, כי אין מה לעשות, כל ההתעסקות הזאת זה גם כסף. אז באמת ממליץ בחום, ושיהיה לכם המון בהצלחה.